לחזור לעניין. דיברנו, עיקר השיחה הייתה, תראה, לי היה ברור שהוא שליח של ערפאת, דיפלומט של אש"ף, וברור שהוא לא יעשה את צעד הכי קטן ולא יכתוב אף מילה בלי האישור של ערפאת. לאחר מכן הוא פעם הראה לי את הטקסט הזה שהוא פרסם עם התיקונים בכתב ידו של ערפאת. זאת הייתה יוזמה של ערפאת מההתחלה. מה שקרה לדעתי הוא שהייתה מלחמת יום הכיפורים. יום הכיפורים הייתה המלחמה שהתחילה בתנאים הכי טובים לערבים מכל המלחמות האחרות. הם הפתיעו אותנו, הם חצו את התעלה, הם כבשו את המאוזים. בצפון הסורים הגיעו, למעשה סילקו את צהל מהגולן והגיעו עד לחוף הכנרת. וערפאת אמר לעצמו, אם זה לא הצליח, אז אין פתרון צבאי. אם אין פתרון צבאי, צריך לחשוב בדרכים חדשות. ואז הוא חשב על הפתיחה הדיפלומטית. והחליט שהמקום הכי טוב זה לונדון ושהאיש הכי טוב זה חממי. וישבנו יחד ושאלנו את עצמנו מה לעשות. היה ברור מההתחלה שהתפקיד שלנו הוא לשכנע את דעת הקהל ואת הממסד הישראלי לעשות שלום עם אש"ף. שזה באותה תקופה זה היה... רעיון כל כך חריג, כל כך בלתי אפשרי, שזה בכלל נראה כמו פנטזיה. אבל ישבנו על... המחשבה הייתה, המחשבה שלי בעיקר, הייתה איך להשפיע על דעת הקהל בישראל. וחשבנו על כל מיני תוכניות שהוא יכול היה להציג אותה לערפאת כדי לקבל אישור. וכך נפרדנו. רחל חזרה הביתה אחרי זה, מהתיאטרון, מלא מההצגה שלה, ואני מהפגישה הזאת. וזו הייתה התחלה של פגישות די תכופות, משהו שנה, בין סעיד חממי וביני. תקופה שבה באמת נוצרו יחסי ידידות, או מה שיותר חשוב, אמון, אמון מוחלט. אמון שהוא היה בסיס לכל דבר, מפני שכאמור, כל פגישה יכלה להיות מלכודת של צד זה או של צד זה. ותמיד נפגשנו באותו מקום, באותו בית מלון, מונד רויאל, ליד רחוב אוקספורד. ותמיד באותה צורה, הוא היה בא, הוא קבענו שהוא יקרא לעצמו סאם, ואם הוא משאיר לי הודעות, אז הוא יחתום סאם, וישאיר לי אחת או שתיים שעות יש לי בארכיון שלי, ומטעמי ביטחון, הוא אף פעם לא קבענו אף פעם בדיוק יום ושעה. עד כדי כך כן שמרנו על זהירות הדדית.